שמח לבשר שהערב אנחנו בטקס סיום של פרויקט שגרירים במעלה אדומים, תוכנית ייחודית שמנדבת בני נוער בשורות המשטרה במשך 3 שנים, מי' י"א י"ב, בכפוף למשרד החינוך, תעודת בגרות חברתית. החבר'ה למדו במשך חצי שנה את כל המקצוע של שיטור, ועכשיו הם עומדים לקבל הסמכה, תעודות מתנדבים, וכבר ביום רביעי הקרוב הם משובצים למשמרת במבצע של אכיפת תנועה, וזה פשוט תענוג ומרגש אותי שיש כזה נוער איכותי בישראל. לאחר ההכשרה של 8 חודשים, שבהם למדו השגרירים מגוון רחב של תפקידי משטרה והוכשרו להיות מתנדבים במשטרת ישראל, סיימו בהצלחה כ-30 תלמידים ותלמידות, והערב יושבעו אמונים למשטרת ישראל. פירוש המילה שגריר במילון, הנציג הבכיר של מדינה במדינה אחרת, נציג רשמי או שליח. כן, שגרירים יקרים, אתם נבחרתם להיות הנציגים הבכירים והרשמיים של משטרת ישראל, וכבר התנסיתם במסגרת הקורס בהרצאות והסברים בנושא משטרה אל מול תלמידי בתי ספר בעיר, ואתם עוד עתידים להיחשף לפעילויות קהילתיות לתועלת כלל תושבי העיר. מה הזמן מסמן לי? זה הכל שעיות של החיים. ולחיות את הרגע, להתחיל לאסוף את השברים. אולי יצא יותר, אתכם קצת למהר, להתחיל להסתדר ולעשות קצת רעש. היה כיף כל אורך הדרך ללמד אתכם מה זה להיות שוטר. תרגלנו דברים ביחד, עברנו חוויות, צחקנו, היה גם קשה לפעמים, גם במבחנים, הדרישות לא היו קלות, אבל הנה אתם כאן. ואני רוצה לבקש מכם דבר אחד צנוע. תראו, אני החמצתי את ההזדמנות שלי. כשגדלתי בקנדה, סיפרתי לכם שהרציתי לכם על סמים, איבדתי חבר לסמים. וידעתי שהוא משתמש ולא עשיתי שום דבר כי לא רציתי לצאת מלשן. תאהבו שגרירים בבית ספר. אם אתם רואים חבר שנופל, הוא בדרך ליפול, תמנעו את זה. אל תעשו מה שאני עשיתי, אני טעיתי, אני פחדתי. אולי בגלל זה באיזשהו מקום אני מצאתי עצמי במשטרה, כדי לסגור חשבון עם עצמי.